והשחקנית זיכוין שמשתתף בפרויקט הזה, בוקר, בוקר טוב לך. בוקר אור. אז רק כדי שנבין, חגי, ממה התחיל הפרויקט הזה? זאת אומרת, מה הביא אותך לעשות את זה? אוקיי, אז אני היזם, יש צלמים אחרים של הפרויקט. ככה החלטתי לעשות, לקחת איזה פרויקט שכל שנה אנחנו בעצם ניקח פרויקט ונתרום אותו לאיזה עמותה. השנה זה הפרויקט השני כבר, שקוראים לו אגדה ישראלית. לקחנו בעצם דמויות מהאגדות, החלטנו על הטבע הישראלי, איך לשלב את הדברים. לקחנו ככה כמה אנשים, לבדוק אותם. הנה, בזמן שאנחנו מדברים, אנחנו רואים חלק מהצילומים. כן, זה בעצם רויטל זלצמן ורמה מסינגר, עכשיו רואים וילנית גרשון. מה שלקחנו זה לקחנו דמויות מאגדות, שמנו אותם בטבע, על פניו, שאלנו כל מיני אנשים מה זה טבע ישראלי מבחינתם. חלק אמרו באמת שזה נחל היהודי, נחל הרוגות, נחל דרגות, חלק זה לעקוף אנשים בסופר ויום העצמאות. שאלנו גם מה זה הדמויות מאגדות הכי מוכרות, מה ה-16 הכי מוכרות. לקחנו בעצם את ה-16 הכי מוכרות, שזה פיטר פן, פוקאונטס, אליבאבא וכל הדמויות האלה, בנינו את השילוב המצוין הזה ביחד. איך אנחנו משלבים את שניהם גם בטבע הישראלי, וזה הפרויקט, זה הפרויקט שיצא. עכשיו, איפה אפשר לראות את הפרויקט הזה? זהו, הפרויקט כרגע עדיין לא יצא החוצה. אנחנו מחכים לאיזה ספונסר שיעזור לנו להוציא אותו החוצה. המטרה באמת של הפרויקט הזה הוא להביא את זה לילדים חולי סרטן. כל מה שיצא מהתמונות בעצם לתרום לחולי סרטן. ובזמן שראינו את התמונות, ראינו גם תמונה שלך, איציק. אני הצלחתי לזהות אותך, אליבאבא. אליבאבא, כן. זה אפרופו לא תוכל להתעלם שסיוון דיברה על זה. לא, אבל האמת שכשחגי פנה אליי ואמר לי שהוא רוצה לעשות משהו למען ילדים חולי סרטן, כמובן שאי אפשר להתעלם, ואני ועוד חברים טובים שלי מהתיאטרון התגייסנו, וכמובן שמחפשים כמובן מישהו שיממן את ההצגה של התערוכה הזאת, כדי שאפשר יהיה למכור את התמונות האלה. כל תמונה תופץ בשלושה עותקים, וכל הכסף הזה יהיה קודש לאיזושהי מחלקה לילדים חולי סרטן. אני חושב שזה א' מטרה מבורכת, כן, ראוי. נעשתה פה עבודה מאוד מאוד מדוקדקת של צילום ושל עריכה ושל באמת רעיונות מאוד מאוד יפים, עם ככה טיפול מאוד מאוד אישי ומסור של חגי. וחוץ מזה שיש לי קביעות עדיין ברגליים מהאספלט של נתניה, ב-40 מעלות, הכל בסדר. זה מה שרציתי לשאול, זאת אומרת, זה לא צולם באולפן, זה ממש צולם בחוץ, בטבע? 16 אתרים, לקחנו 16 אתרים ממש מהצפון ועד הדרום. איציק באמת הצטלם נתניה, נתניה נתנה לנו את החסות להצטלם אצלם באזור. נתניה זה קרוב אבל לפחות. כן, בטח. בטח, 40 מעלות, שזה לא משנה איפה אתה נמצא. כן, זה היה יולי-אוגוסט, מה זה היה השנה? אוגוסט, למה לא? 28. בוא נגיד, כן. הוא עומד עם כל הבגדים שתפרנו לו, בשיא החום, בשיא השמש, ואנחנו אומרים לו עוד צילום, ותעשה עוד פוזות ועוד תמונה. הוא סבלני בעצם? הוא סבלני מאוד, הוא עמד שם קרוב ל... טוב. קרוב ל-20 דקות. תקשיבו, 20 דקות, חצי שעה, בשיא השמש, במרכז נתניה, עם הבגדים האלה מניילון. לא נעים. חוץ מזה יציג, איפה אותו בימים אלה? אני במשרתם של שני אדונים, בקאמרי. נפלא. אתה יודע, זה שאנשים רואים את זה פעם אחת, הם לא יודעים, אנחנו עושים את זה כבר 300 פעמים במשך השנה האחרונה. חוץ מזה... נהיה לך לראות הצגה, חבל על הזמן. משרתם ששני אדונים כבר ראיתי בכל כך הרבה ורסיות, זה הצגה שתמיד מצליח. נכון, אבל תראה, מה שמוני מושונוב עושה כאן, ביים, כן. זה באמת לקחת את גולדוני אחרת לגמרי. כן, וזהו, אתה יודע, פרויקטים נוספים, סרט באוקטובר, משהו בדצמבר, כל... אני בעיקר משתדל ללכת לים ולהירגע. לאירועים. שמדבר, ממש חיוור, אתה הגעת היום בבוקר. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה. עשה כאן הפסקה קצרה ובהמשך. סמדי בומבה על תוכנית חדשה שבה היא מגיעה למטבח שלכם, מפותרת בעיות קולינריות וגם משפחתיות. כבר חוזר.